למה אין צמיחה? נעים מאוד, זה הסטודנט דן. בסמינר מכנים אותו דן הקנטרן. זוהי הסטודנטית גלית, אך החבר'ה מרחבת 70 קוראים לה גלית הטרונאית. יופי. למה אין נתון? למה אין מלאבי במכונות? למה אין פה סודה? למה אין צל? למה אין טורטלים עם טלטלים? חתום חמוד! למה אין פינת ליטוף? זה כל מה שיש? למה אין די צל? למה אין בנות בסמינר? למה אין פה? למה אין פה חדרים פרטיים? למה? נכון, ישנה משמעות חינוכית עמוקה בהצפת עוולות, אך מימוש הדמות החינוכית יורחב רק לאחר שתגישו מועמדות לבחירות לאגודה. הגשת המועמדות תתאפשר עד ה-19 במאי. נתראה.